הסבא שלי הוא מדרוהוביץ', ובבית כנסת הזה שהראית קודם, היה לו איזה תפקיד. מאחר ואני לא כל כך דתי, אז אני לא יודע בדיוק איך לפרש או איך להגיד מה הוא עשה שם. בגיל 9 פרצה מלחמה, ואני הייתי יותר קטן ממה שחויבו יהודים ללבוש את ה... את האופסקה, איך קוראים את זה? אז ניצלתי את הדבר הזה והסתובבתי בלי... האופסקה הזאת. וזה אפשר להגיד דבר קטן שהציל את חיי כל המשפחה. כי אחותי ואימא שלי היו גרים במרחק של 6-7 בתים מהסבא שלי, והבונקר שלנו היה בבית של סבא שלי. לכן, אחרי יומיים, סבא ראה שהם לא באים, אז שלחו אותי, בלי הדבר הזה, לראות מה קורה שם. אז הייתי שם והבאתי את אמא ואחותי לביתו של סבא. בית של סבא היה בגטו, ומתחת למרתף חפרנו עוד מרתף אחד, ושמה בבונקר הזה ישבנו 18 חודש. היו בבונקר השכן שלנו שעזר לנו לחפור שם. איך קראו לו? מרמלשטיין. היו גם אנשים שנכנסו אלינו בלי כסף, בלי שום דבר, ואמרו, מה שיהיה איתכם, יהיה איתנו. הבעיה הייתה שהיה צריך להאזין את האנשים האלה במשך שנה וחצי. ואילו היינו לא מקבלים אותם, אז היו כבר מקרים לא רחוק מאיתנו, שאמרו, למה אתם לוקחים אותנו? פה ישנם יהודים כבר ככה וככה. ואנחנו ידענו את הדבר הזה, אז החזקנו אותם והזנו אותם באוכל שלנו במשך 18 חודש. ירדתי, אינני יודע בגלל מה, כי אוכל לא היה כזה רע, וזה כבר היה אחרי מלחמה. אבל מהשמש, אינני יודע ממה, ירדתי ל-36 קילוגרם. מהמשפחה הזאת, מרמלשטיין, כשהוא בא אלינו לבונקר, הוא הביא איתו בחורה שהיא הייתה בת אחיו. קראו לה בשה מרמלשטיין. אז היינו לוקחים כל פעם חולצה של אבא, שולחים את בשה החוצה, הייתה מחליפה את החולצה, בת 7 קילו חיטה, בת תפוח אדמה, בת כל מיני דברים. ובצורה כזאת היו לנו 14 חביות אוכל לכל הצרה. ככה שזה אפילו נשאר וגמרנו את זה אחרי המלחמה. באיזה כתובת עמד הבית? לוקשביצ'ה 8, במרכז העיר. כן, בורסלב, אם מישהו זוכר, היה דרך בורסלב עברו 4 נהרות. אחת מסחודניצה, יש פה מישהו מסחודניצה, מסחודניצה בכיוון דרוהוביץ', השני מבניה קוטובסקה בכיוון טרוסקביץ. ואנחנו גרנו בדיוק ב-8, זאת אומרת, 2 בתים או 3 בתים לכיוון בניה קוטובסקה. סבא שלך, שסיפרת שהבונקר היה מתחת לבית שלו, הוא היה איתכם בבונקר? הוא היה איתנו בבונקר. הוא עבר את המלחמה, והוא נפטר בחיפה בשנת 56. אנחנו שילמנו לגוי שיקח את הדירה שלנו בקומה ב'. למה שילמנו לו? כי אם מישהו, כי בגרמנים היו
עוסקים בדבר כזה, שכשבית היה ריק מיהודים, היו מוכרים את הבתים לכפריים, וכפריים היו הורסים את הבתים ולוקחים את העצים בשביל, אינני זוכר בשביל מה. לקחנו אוקראיני ושילמנו לו הרבה כסף שיגור שם, וזה הכל מה שרצינו. ואותו אוקראיני היה בא כל פעם וחיטט שם במרתף. אנחנו ידענו שזה הוא, כי זה לא היה יכול להיות מישהו אחר. היינו בבונקר בסך הכל, כולל אלה שאמרו אופגירוב, וכולל אלה שאמרו מה יהיה איתנו, איתכם יהיה איתנו, היינו 18 איש. גודל של הבונקר היה, הייתי אומר, 4 מטר על 4 מטר, אז איך 18 איש זה? בדיוק היה כזה. איך המים ואיך האוויר ואיך נכנסו לבונקר. בין שני מרתפים, היות ולבית היו 3 מקומות, אז סגרנו קיר בטון בין שני, אחרי שני מרתפים, כן? השלישי עמד סגור עם זה. עשינו טונל מהשלישי, איפה שאנחנו היינו, טונל החוצה. שהייתה לו דלת שנסגרת, ועל הדלת היה נסורת עץ. כשהדבר הזה נסגר, נסורת עץ כיסתה את הפרופיל של הדלת הזאת, וככה שרק אלה מבפנים יכלו להוציא את הדבר הזה. חפרנו בור קטן, העברנו דרך הבור, העברנו צינור, ועם הצינור התחפרנו ועשינו סגירה כזאת, עשינו חור בצינור ראשי מתחת למדרכה, עשינו סגירה, ובצורה כזאת העברנו פנימה מים. עכשיו, איפה האוויר? עשינו מהבונקר חור בארובה של דירה מעלינו, ומשם בא אוויר. כשפרצה המלחמה הייתי ילדה בת 6 בגרוהוביץ', משפחה מבוססת, סבא בעל מכרות נפט וגז, סבא היו וסבתא שלי היו 9 ילדים, כולם היו נשואים עם ילדים, זאת אומרת משפחה מאוד מאוד גדולה, ולאבא שלי היו 5 אחים, ביניהם אח אחד שהיה משותק, שהיה בבית עם אחות צמודה ועם המשפחה, ובאחת האקציות נכנסו הגרמנים, ירו בו זרזיף דם על המיטה הלבנה והרגו אותו. כל יתר האחים כמובן לא שרדו. באקציה הראשונה ניצלנו, באקציה השנייה אבא שלי לא הצליח להגיע ל... עליית הגג, ואז אמא שלי, שהיא בגובה שלי הייתה, החליטה להציל אותו. נודע לה שהוא נמצא בינובסקה בלבוב. גייסה הרבה מאוד כסף, עשינו ניירות ארים, ולימדו אותי את כל התפילות ואת כל המנהגים של הארים, כי אם תופסים אותנו, אז לא בודקים אותה, אלא בודקים את הילדה. ואז באומץ רב היא הגיעה ללבוב, שם הייתה לה אחות בגטו, אבל היא בעצמה ואני גרנו באיזה חדר סחור בצד הארי. והיא החליטה והיא מה? להציל את אבא. השאירה אותי בחורף, השאירה אותי בחדר לבד, ילדה קטנה בבית זר, במקום זר, והיא הסתכנה ונכנסה לגטו, שמה את האופסקה מכיוון ששם כולם הסתובבו, והגיעה עד למחנה הריכוז ינובסקה. והיא ראתה שמוציאים את כל
אנשים לעבודות פרך. כמו שכולנו יודעים, מחנה ינובסקה זה מקום שממנו לא יצאו. נכון, משם לא ניצל אף אחד. לקחו בעיר את האבא ודיברה עם השומרים ואמרה, אני אשלם כל סכום, תנו לי אותו. הם אמרו, אין בעיה, בבקשה. ואז היא יצאה, כי לא היה עליה כסף, יצאה, הורידה את האופסקה. תתארו לעצמכם, ברגע שמישהו היה רואה אותה, שמה או מורידה, היו לוקחים, תופסים אותה והורגים אותה. אבל היא החליטה בכל זאת לעשות את זה, חזרה לחדר, ואני לא אשכח, זה אני לא אשכח. הביאה לי ספר ילדים. שמה רק סיפרה, ניסתה להרגיע אותי. למחרת היום, עשתה אותו דבר. פעם שלישית שהגיעה כבר אבא לא היה. ואז כל ברחוב שהלכנו, עצרו אותנו, האוקראינים והגרמנים, והיו שואלים אותי, תתפללי. הייתי לוחצת לאמא את היד והיינו עוברים לצד שני. מי ראתה שהקרקע בוערת? מי ראתה שאי אפשר להישאר שם? והאחות שלה שהייתה בגטו אמרה, אני לא יכולה לעזור לך כלום. אבל הייתה לה עוד אחות בטרמבובלה. ושם היא אמרה שהייתה נשואה לרופא. ואת הרופאים הם הרגו האחרונים מכיוון שהיו זקוקים להם. ואז אמא כתבה לה והיא אמרה, תבואי אליי. באנו לשם, אבל לא יכולנו להיות בצורה גלויה. אז ישבנו בתוך הארון. ימים שלמים, לילות שלמים, אסור להתעטש, אסור להשתעל. כמובן שאין אוויר ואין, וגם לא אוכלים כל היום. ובלילה היינו יוצאות מהארון ואיכשהו. ואז אמא שלי אמרה, זה לא ייתכן שככה אנחנו נחיה. והיא ראתה שגם המצב פה מדרדר. אז היא אמרה, אחותה אמרה, יש פה איזה איש תימהוני שגר בפרבר של טרמבובלה והוא יש לו בת שלא לגמרי בסדר והוא מחפש איזה אישה שתנהל לו משק בית. אז היא אמרה, בסדר, אני הולכת. עזבנו את האחות ועברנו לשם ואמא ניהלה את המשק בית והכל התנהל כשורה ואז יום אחד פתאום דופקים בדלת ג'נדרמים ואומרים, פה מתגוררת איזו יהודיה עם ילדה קטנה? אז אומר, בבקשה, אני אראה לכם את כל הבית, אני אוביל אתכם, אם תמצאו אותה, בבקשה. אני ישבתי באותו יום והיא לימדה אותי גם לכתוב, כי החליטה שאביבה צריכה ללמוד, רישה צריכה להתחיל ללמוד, מה זאת אומרת היא לא לומדת? אז היא לימדה אותי א' ב' והיא רקדה לפניי עם סמרטוט ושרה כדי שאני אשמע מוזיקה. סליחה, א' ב' פולני? בבקשה? פולני? בוודאי. סליחה. והיא אמרה, את תמיד צריכה להיות מטופחת, אפילו היום את צריכה למרוח קצת וזלין. והיא הובילה אותם באומץ ובגבורה והראתה להם את כל הבית והם נברו בכל הארונות ובכל השמיכות ואני פחדתי כל כך שאת האות ת' כתבתי במקום בתוך השורות על כל הדף מרוב התרגשות ופחד. ונגמרה המלחמה, אני קצת מדלגת על דברים אחרים, ונגמרה המלחמה, חזרנו לדרוהוביץ' מכל תשעת הילדים שהיו, נשארה אחות אחת. הייתי מספר בקיצור על שני חסידי אומות מבוריסלב ומדרוהוביץ', שזה קצת קשור גם עם החיים שלי בתור נער. מספר אחד זה ברטולד בייץ מבוריסלב.
ברטול בייץ היה גרמני, נולד בצמין 1914 במזרח גרמניה, משפחה ענייה. הוא היה אחרי תעודת בגרות מתלמד בבנק, קיבל שם משרה, וכעבור זמן מסוים קיבל משרה בשל קומפני בהמבורג. אבא שלו היה מנהל של אחוזה, אנשים עניים מתחת לבינוני, לא היה חבר מפלגה נאצית, היה גרמני טוב, אוונגלי. כשפרצה מלחמת עולם שנייה ב-1939, כעבור כמה חודשים קיבל הצעה לחיות למזרח פולניה, שהייתה כבר תחת כיבוש, בוריסלב עוד לא, שם הייתה גם תעשיית נפט בקרוסנו ויאסו, ושם הוא היה מנחל. ולא יד... היה בחור צעיר, היה לו אז 28. כשגרמנים נכנסו לבוריסלב, הוא קיבל הוראה להיכנס לבוריסלב, וקיבל מינוי בתור מנהל אדמיניסטרטיבי ומנהל מסחרי של תעשיות הנפט בבוריסלב. בבוריסלב אז היו 45,000 אנשים, גרוסו מודו, שליש מזה יהודים. הוא לא ידע שום דבר על השואה, לא ידע שום דבר, אבל לפתע פתאום, עיר קטנה, הוא ראה איך אנשים זורקים אותם ויורים. והוא אומר, "Das ist etwas ganz besonders. Ich habe es doch einmal, keinmal gesehen. זה משהו לא בסדר בעניין הזה." התחיל להתעניין, וככה התחיל להתעניין לאט לאט. עבדו אצלו הרבה יהודים מכירים, והוא עזר לכם איך. קודם כל הוא בנה בית שקוראים לו בית לבן, ובבית הזה ריכז כל היהודים שעבדו אצלו יחד עם משפחות, נתן לכם אוכל. חוץ מזה הוא גם כן נתן ניירות לאנשים שבכלל לא עבדו אצלו. חוץ מזה, כשהייתה אקציה גדולה באוגוסט 1948, הוא ביקר כל... אוגוסט 1942, סליחה, זה לפסוס. והוא היה כמה פעמים באקציה גדולה ברכבת, בתחנה בוריסלב, והוציא אנשים שבכלל לא עבדו אצלו, ונגדו היה גסטאפו, אס-אס, וגם כן היה לו ריף גדול עם מפקד של האס-אס וגסטאפו, גנרל פרידריך קצמן, אבל הוא הצליח איכשהו. אצלו עבדו הרבה אנשים יהודים, משפחת לינהרט, שסלק בצלאל לינהרט, חבר שלי, כתב ספר, רציתי לחיות, ובספר הזה הקדיש לו את הפרק, וגם כן משפחת הייליק, הישו הייליק וכהלה ואחרים, נתן ניירות מזויפים. אני גם כן דרך הבן דוד של האבא שלי ז"ל, משפחת רוס, שהיו צלמים מפורסמים, פוטו רוס, מילק רוס וגוסטק רוס, כהלה, הם סידרו לי ניירות שאני 4 שנים יותר מבוגר. ואז קיבלתי ג'וב באלשטופר פאסונג, אני שם עבדתי אצל טננבאום יהודי, ואחר כך אצל גוי פולקזויט שקוראים לו פרנקביץ', ואנחנו אספנו את הברזל. בייץ עזר גם כן להרבה אנשים אחרים, בצורה זו או אחרת. הייתה אישה מאוד מעניינת שכבר לא חיה, שם שלה היה הילדה ברגר, זו הייתה הילדה ברגר, זו הייתה בחורה צעירה, נולדה 1915, היא הייתה מיסטרי, והם היו בגרמניה, היא הייתה טרוצקיסטית, ואחר כך הגיעו לבוריסלב, היא הייתה סטנוטיפיסטית, והיא הייתה מזכירה שלו. כשהיא נכנסה להיריון, סיפורים, הוא שלח אותה לדרוכוביץ' להפיל עם ניירות של פולקסדויץ'. והיא חזרה, אחר כך היא הייתה בפלשוב, זה כבר לא מעניין אותנו, והיא רשמה את עצמה בפלשוב, מפלשוב לשינדלרס ליסטה, והיא ניצלה, והיא לפני כמה שנים נפטרה. הם נפגשו בגרמניה ב-1968, כשהיה שם
משפט של פרידריך הילדברנד, שהיה איש גסטאפו בוריסלב דרוכוביץ', ממונה על קושארה, והיא גם כן אחרי מלחמה, בייץ ביקש ממנה שהיא תעשה לו מכתב המלצה. היא לא עשתה לו, כי היא אמרה שאני לא רוצה. אחר כך היא אמרה, I'm sorry, זה עשיתי שגיאה. הוא נפטר בגיל כמעט 100, נתן הרבה כסף למוסדות בישראל, כל מיני. הוא היה ראשון, הוא היה בוס אחר כך במשך כמעט 40 שנה של קרופטיסן. הוא היה יותר גדול, אם אפשר לומר ככה, מכל הקנצלרים בגרמניה. והוא היה ראשון ששילם לפועלים פולנים שעבדו עבודת פרך פיצויים, וגם ליהודים. והוא קיבל הרבה אותות מהיהדות גרמניה וכהלאה. זה בערך הסיפור, נפטר לפני שהיה בן 100. לפני שנה בערך. לפני שנה הוא מת, לפני שהיה 100, והיה ידיד גדול של יהודים. היה לו גם כן קצת עגמת נפש, שהיו אחים שלנו יהודים, שאמרו שהוא עשה את זה בגלל שהוא היה צריך יהודים בשביל לבות. אבל זה לא נכון, כי הוא גם הציל אנשים שלא היה לכם מושג מה זה תעשיית נפש. אני חושב ש... עוד קוריוס קטן, בקיצור נמרץ, מישהו הלשין וקיבל הודעה מברסלב, מברוצלב, לבוא לגסטאפו. ואמר לאשתו שידעה את הכל, וגם נתנה אוכל, סלק כותף על הרבה דברים. והוא נסע לברוצלב, לברסלב, בזמן מלחמה, עם מזוודה, עם מברשת שיניים, אמר שלום, ושם הוא יושב. ומחכה בגסטאפו, למה זה בברסלב? כי הוא היה רייכסדויטש, אז בפולניה אי אפשר לקרוא אותו לגסטאפו, היו צריכים לקרוא אותו לגרמניה, לגרוסדויטשמן. ושמה פתאום בא איזה בן אדם ואומר לו, ברטי, מה אתה עושה פה? הוא רואה איזה חבר שלו מבית ספר, שהוא נהיה נאצי גדול, בייץ לא היה חבר, ונהיה גסטאפו מן, הוא אומר, בלה בלה בלה, כך וכך, הוא בא אליי, תראה מכתב כתבו עליך שאתה עוזר ליהודים, עוזר לפולנים, לקח טרק טרק טרק, ורק את המכתב, החבר שלו, הוא אומר, סמיית, אבל אל תתעסק יהודים, פעם הבא אנחנו נחסל אותך. בייץ ניצל, אחרי מלחמה, כשהיה ג'נרל מנג'ר אוף קרופ, הוא לקח את הגוי הזה, חבר שלו, שהיה נאצי, והוא היה נהג שם. ופעם אחת הציג אותו בפני כל הגדולים של תעשייה גרמנית, שגם היו אקס-נאצי, אומר, אלמלא הוא לא הייתי פה. אבא עבד איתו גם פה וגם שם. נכון. בזיכרונותיו הוא רק מדבר עליו טובות. בית, יום אחד, אבא עשה כמה, יחד עם איזה שהם, אני עוד לא יודעת מה, רוסים, גרמנים, איזה שהם פעולות. והוא נלקח למרתפי הגסטאפו, ובייץ ממש שלף אותו בעזרת אחיו. זאת אומרת, אחד האחים של אבא שלי בא לבייץ, ביקש עזרה, ובייץ ממש שלף אותו במרתף עינויים. זה סיפור אחד. ואני מוכרחה להתייחס לעוד סיפור אחד, הסיפור של הצלם רוס. כן, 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 כן. זה בא דווקא מהצד של אימא. זה קרובים של אבא ז"ל. אז זה דווקא מהצד של אימא שלי. כן. אימא שלי הייתה חברת נעורים, טובה מאוד, מבורסלב, של הבן של הצלם, של רוס. עכשיו, רוס הסבא, כל התיעוד של המכונות של אבא שלי, משנות ה-20 וה-30, עשה הסבא, נכון. רוס, הצלם. וילהלם. וילהלם. יש לי... וילהלם רוס. יש לי את כל הצילומים, כשמהצד השני ישנה חותמת רוס בגדול. יש מה לספר. לא, יש לי את האורגינלים. גם לי. גם יש לי את זה עכשיו. אז זה צילומים של אבא. עכשיו, הסיפור הכי מזעזע שיש לגבי הבן של רוס, אתם יודעים איך הוא נהרג, וזה כבר קושר אותנו לישראל הנוכחית. הבן של וילהלם רוס. מקסימיליאן. מקסימיליאן. נרצח בג'נין. הסיפור היה הרבה יותר משונה. הבת שלו הייתה חברה של איזשהו... קונסול איטלקי. בדיוק. הם נסעו לבקר בג'נין. נכון. הבת והקונסול הלכו להם לטייל, האבא נשאר במכונית. נכון.
ואז היו, ואז הם לא רצו לפגוע ביהודי, הם רצו לפגוע בקונסול. ואז הם הרגו את הקונסול, את זה, ואז הבת עזבה את ישראל. אני משה גולדרינג, משפחת גולדרינג, ושכחתי פעם הקודמת, וגם איידיפוס, לא יודע אם אחד מהמסכנים מכיר אותה, המשפחה הזאת. זו הייתה שמשפחה של הסבתא שלי. ולמה אני מציין את זה? משום שאבא, האח שלה, היה איש מאוד עשיר, לפי הסיפורים של אבא. היה לו בעירות נפט, והתפרש כזה, יכול להיות שזה נכון. אין לי הרבה סיפורים מפולין, משום שאני עזבתי בגיל שנתיים, בקושי זוכר משהו. בעצם לא זוכר כלום. להגיד לה שאני יודע הרבה, לא, כי אבא לא דיבר כל כך. לא אבא ולא האמא. מה אתה יודע? שהייתה להם איזושהי חווה קטנה כזאת עם נער בתוכו, שגידלו דברים. אני יודע מאחותי, בעצם אני לא זוכר בדיוק, שלסבא שלי לקחו לאושוויץ, ולאמא, ולסבתא, והאחות של אבא, הרגו אותה במקום, באותו מקום. ההורים של אבא שלי, הדוד שלי, במלחמה הם היו חיילים בתוך הצבא האדום. טוב, סיפורים שכאן ברחו, שם ברחו, כאן היה טיפוס, שם היה טיפוס. הסיפורים של כולם. ותוך כדי כך הכירתי את האמא שלי, ולא ברור אם כן התחתנו או לא התחתנו, אני נולדתי. אני יודע שהם התחתנו ב-1971 בארגנטינה, כדי שאחותי תוכל להתחתן. אז הם התחתנו שם. אבא שלי היום היה צריך להיות 102, ככה שחלק ניכר מכולם לא זוכרים אותו או לא הכיר אותו. הוא היה מומחה לחשמל, לתיקון חשמל, למשאבות של נפט, כן. זאת הייתה התמחות שלו, שהוא מאוד אהב.